רגע, סליחה, אבל אני חייב להפריע. דרך אגב, אני גיא, המדריך הראשי של קרב מגע מלא. אני עוסק בקרב מגע 34 שנה, ומוביל בתחום הזה באזור המרכז. אם אתם מחפשים את שיטת הלחימה הפשוטה, הטבעית והיעילה ביותר להגנה עצמית, זה אנחנו. תתקשרו אלינו ונשמח לתת לכם את כל הנתונים. אל תדחה למחר את מה שחשוב שתעשה כבר אתמול. תמשיכו ליהנות מהווידאו.